ברוכים הבאים לסייבר וור רום של הטכניון בשרונה תל אביב. כחלק מהערכות הטכניון להוות מוסד מוביל בשיפור המוכנות למתקפות סייבר, הוקם הסייבר וור רום, המדמה באמצעות סימולטור ייחודי התקפות סייבר בזמן אמת. היום אני מזמין אתכם להכיר את אחד התרחישים הקיימים אצלנו, תרחיש של התקפה על שדה תעופה וחטיפת מטוס באמצעי סייבר. הסימולציה מאפשרת לאנשי סייבר סקיוריטי לרכוש מיומנויות מקצועיות, hands-on, ולתרגל את עצמם בתרחישים יציאותיים בעולם התעופה. בתרחיש זה, המכונה אנטבה 2.0, ארגון טרור מצליח לגרום לעובד בשדה התעופה אנטבה להחדיר תוכנה זדונית למטוס העומד להמריא לכיוון ישראל. בעקבות זאת, הטייסים מאבדים את השליטה על המטוס שעובר לשליטת התוקפים, ובעצם המטוס נחטף באמצעים דיגיטליים. על המתאמן להתחקות אחר דרך החדירה של הטרוריסטים, להוביל את כוחות הביטחון לדירת המסתור שלהם, ולבסוף, לפצח את התוכנה הזדונית על מנת להחזיר את השליטה במטוס לידי הטייסים, לפני שהתרסק בלב תל אביב.